הראש שלי על הרצפה, סותמים לי את הפה שאני לא אוכל לצרוח ואני לא אוכל לצעוק. אומרים, אם את מסתובבת, אנחנו שמים עלייך גז מדמי, אל תסתובבי, אל תסתובבי, אל תראי אף אחד מאיתנו. אומר, טוב, רק תעזבו אותי, יש לי ילדים, תעזבו אותי. לא, הצעירה הזאת לא הסתבכה עם משפחת פשע או עולם תחתון. את המכות האלה היא ספגה רק מפני שהיה מי שחשב שאורח החיים שהיא מנהלת לא מספיק צנוע. מאחוריו מגיחים שני גברים ענקיים, אני לא יכולה להסביר לך אפילו את הגודל שלהם. ועוד לפני שאני מצליחה להבין מה קורה, הם מטיחים אותי על הרצפה, אחד יושב לי על הכתפיים. אני רק זוכרת את הרגליים שלהם ואת הידיים שלהם שהם תפסו בי. הרגשתי שאני עוד שנייה מתפרקת, כאילו. מי שאחראים למעשים האלה על פי חשד המשטרה הם מי שמכנים את עצמם משמרות הצניעות בירושלים. אבל אל תיתנו לשם הזה לבלבל אתכם. דפוסי ההתנהגות שלהם לא היו מביישים שום ארגון פשע. סחיטה באיומים, שימוש בסחירי חרב, אלימות, הצתות ומעקבים הן רק חלק משיטות העבודה. הכל בהצטלה של קידוש השם. מאז התחילה מסכת איומים. אם את לא עזבת את הדירה, אנחנו מבינים שזה לא הספיק לך, אנחנו מבינים שאת לא תעשי שום דבר עם זה. מה אתם רוצים? הם גם באים ומאיימים עליי כאילו אני חרדית. אני לא עושה דברים כדי שיוציאו להם את העיניים או כדי שבאמת יביא לי איזשהו מכות, כי אני באמת נזהרת מהם, אני יודעת מי הם. זהו אלחנן בוזגלו שנעצר בחשד ששימש חייל ומוציא לפועל מטעם משמרות הצניעות. חוקרי המשטרה טוענים כי בוזגלו ועוד כמה חשודים שטרם נעצרו הם שפרצו לביתה של מם. הבחור כופר מכל וכול בחברות במשמרות הצניעות. הוא טוען שאין לו קשר לגוף הזה, הוא לא יודע מהו הגוף הזה, ואין לנו ספק שבסוף החקירה המשטרתית גם המשטרה תגלה את זה. שכונת מעלות דפנה בצפון ירושלים בה מתגוררת מם נחשבה חילונית עד לפני כמה שנים. אבל עכשיו מתגוררים בה חרדים רבים, ובשוליים שלהם החלו לפעול גם גורמים קיצוניים. אני מפחדת שישרפו לי את האוטו, אני מפחדת שישרפו לי את הבית, אני מפחדת שישרפו אותי פה חיה, אני מפחדת לצאת מהבית ויתפסו אותי במקום שאני לא אהיה מוכנה אליו. והחיים שלי נהיו סרט, ממש נהיו סרט. אני אצטרך לעבור מפה, כי לחיות בצורה כזאת זה בלתי אפשרי. עד כה נעצר רק חשוד אחד. במשטרה עדיין מנסים לאתר את שאר חברי הארגון, וככל הנראה לא מדובר בבודדים. אלחנן, מה אתה אומר על החשדות? אני חושב שלמשטרה בכלל יש איזשהו ראיות למה שעשית?